אנחנו עכשיו טסים, אני, אביתה, וישראל, רוי יעקב, שיחיה, בלי שמות, בלי שמות. נוסעים עכשיו לברלין, למשהו, טווח ארוך, כן? ארבע ימים. לא יודעים מתי. לבקר בפרנקפורט, נחתה לכולם. קצת קזינו, קצת עניינים. כולה שלושה ימים נטו. ברבע, ברבע. ועוד שלושה ימי בידוד בבית. רטע. תקווה שבנט לא הרחיב אותך. איך קוראים לחברה הזאת, אביוס? איזיצ'ט. לא, החברה של המעיל שלו. קולומביה. לא, לא, פה, פה, החברה הזאת. אנדר ארמור. אני לא זוכר את המילה הזו בחיים, שימו, צריך מילה קשה. יואו, איזה יופי. תלם לנו אך קצת, אז נהיה איתה. תלם, תצלם לשם גם, תלם. זה. עולה. סליחה, אפשר, אפשר, תודה. סליחה, תודה. אבל יש וידאו. אף אחד לא שיפה. שימה לטעת, שימו, שימה לטעת. תספור את יפה, מה נקרא? ג'וניס, תודה אחי, 11 שנה כבר. תודה. אנחנו עכשיו בדיוטי פרי. This is the Israeli duty free. Everyone need to be with mask, no choice. But in the street, not necessary. שימו, יופי אברהם, איפה אתה, איפה אתה תלין? שימו, קח אותי רגע. בואו תראו את העניין. אוה, אפטר יו. אני אשאל כמה זה עולה. ולפי, שימו, כן. חבד שבא, אחלה אנשים. We're going to Traklinau. Let's see if I can go in.